תחזיקי למאמי את היד ותרקדו ביחד. רגע, אני רוצה לראות גם את שיר. יופי! דנס! Clap your hands. מאמי, תני לי לראות גם את שיר. לא להסתיר אותה. את רוקדת. תעשו הולה הופ. כן, קדימה. יואו! יופי! יופי! תני גם לשיר קצת לעשות, מאמי. יואו! יופי, תני לשיר גם שתעשה, מאמי יודעת. את לא רוצה לעשות הולה הופ? אוקיי, תרקדו, מאמה, לרקוד. Clap your hands, mommy. Clap your hands. כן. כן. מה את רוצה, מאמי שלי? כן, מה את רוצה להגיד? Siri, up here. Siri, up here. תעזרי לה, מאמה, היא לא יכולה לעלות, תעזרי לה. היי, לאט לאט, מאמי, לא לסחוב אותה ככה. Okay, now you get next. You're next, okay? Siri, oh, מאמי, לא לטפס עליו. מי זאת? למי את קוראת? שני, היא רוצה שתעזרי לה. לאט לאט. לא, לא ככה, מאמה. מי מסתתרת? איפה שיר? הנה שיר! מי זה קוקי? בוקר טוב. הנה גם קוקי בא להגיד לכם בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. שיר תגידי בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. גם לפיל וגם לדוב. שיר תגידי בוקר טוב. קומיה. את רוצה לנוח? גם את רוצה לחזור לישון? בוקר, אבל אמרנו בוקר טוב. לא, יש לי הללות שלנו. כן? אוקיי, תלכו לנוח. זה מיטה של שני. איזה מיטה הפוכה. הנה קוקי בדרך. אוקיי.
שני, שיר, תעשו שלום. שלום, אבא, ביי ביי. שירי. היי! שלום. ביי ביי. היי ביי. היי ביי. היי ביי. Fish. You in front of fish also. How it all through the fish. Mama, we still have to eat. And you have mud. We have mud pie. Or maybe a mud. Now, sector. So are you doing? Mama, let's say all of us hi. Let's say hi all of us together. Hi. Hi, hi. We're stepping in mud puddles. Mud puddle. And you're stepping in one. Yeah. Uh-oh. Uh-oh. שיר מציירת. Hi, cheese. What are you doing, mommy? Crayons? את מציירת, mommy, with crayons? מה אתם עושים? משחקים? במה אתם משחקים, ממי? לא יודעים. אתם עושים כל מיני ציורים, כל מיני צורות במשחק? בואו נראה. כן, זה משחק של אור, נכון? אולי נכבה את האור, ואז נוכל לראות את הדברים, את האורות הצבעוניים של המשחק הזה. לא? לא לכבות את האור, מאמו? כן. נכבה את האור. כן. בסדר, רק רגע. No, thank you. אוקיי. בסדר, לך. אתה יכול לכבות את האור? כן, רגע מאמה, כן, הנה, עכשיו נכבה את האור. כן, בוא נראה. וואו. מה נפל לך, שיר? The black nail fell? נפל לך? אז תכף אנחנו נרים את זה מהמלא שלי. כן, איזה יופי. This one? אוקיי, רק רגע. כן, אז רגע, אז אני אדליק את האור שוב, בסדר? רק שנייה.